שלום לכם. אקריא לכם קטע מתוך הסמוראי העלום. הקטע נקרא האיש והחרב. יש כי צלחה דרכך במאכלת, הניחנה, תן דעתך כי טעית, תקן הליכותיך, הניפנה בשנית, החבה כי תצליח. בפעם הקודמת שהדגמתי חיתוך של צנונית, היה שם כשל, לא במהירות החיתוך. הכשל היה שהתחלתי לחתוך מצידה אחת של הצנונית וסיימתי בצידה השני. מי שצפה בסרטים שלי בחיתוך של הגווניה למד שאני מיישר שטח אחד, מעמיד עליו את הגווניה ופורס אותה. תמיד כשמיישרים כדור יש שטח אחד שהוא בקוטרו גדול יותר, הקטע הזה, וכאן הקטע הקטן. אם אני אתחיל לחתוך מהקטע הגדול לכיוון הקטע הקטן, סופו של דבר נתחיל להתנדנד. במקרה הזה של הצנונית, מה שאני אעשה הוא דבר כזה. אני מיישר את אזור הקטימה של העלים, אעמיד את הצנונית על השטח המיושר ואחתוך אותה עד מרכזה. אסובב 180 מעלות ושוב אחתוך מהדופן למרכזה. כך שב-80% מהחיתוך הצנונית היא מיושרת ומיוצבת, ולכן גם יהיה לי קל לחתוך. אוקיי, אז נעשה את זה, נשתדל גם לעשות את זה מהר. סובב את זה, עדיין יש לי כאן שטח ישר, מעמיד על השטח הישר ו... סופו של דבר, גם השטח הישר הוא לא ישר, כי הוא הסתיים. עכשיו, ברור שאם אני אקח צנונית גדולה, אני אוכל להראות אותה כאילו היא קטנה, לפרוס מיליון פרוסות ולראות איזה יופי. מה כן? צריך להסתכל? צריך להסתכל על עובייה של הצנונית. כי זה למעשה מה שמגדיר את כמות הפרוסות מיחידת חיתוך אחת. ולכן, אין טעם גם למנות את מספר הפרוסות שנפרסו, כי יש הרבה פרוסות פה. אז זהו, כשאתם חותכים משהו כדורי, תמיד ליישר צד אחד, להעמיד עליו ולהתחיל לקטום מהצד הקטן יותר, לכיוון הקוטר הגדול יותר, כך שאנחנו מקבלים חיתוך מיוצב מתחילתו ועד סופו. טוב, ניקח עגבנייה, זה לא עגבנייה היום, זה יהלום, עולה 18 שקל קילו. יש לי פה כפית פריזיאן שהשחסתי לשיניים, כאן רואים את השיניים, ובמקום לחטט עם סכין ולהסתכן בחיתוכים מיותרים של עגבנייה ושל אצבעות, זה כל הסיפור, אוקיי? זה כל הסיפור. כאן יש לי את העגבנייה, חיתוך יפה. אוקיי, מה שאני אמרתי לגבי הצנונית תקף לגבי העגבנייה. אם אני רוצה לפרוס את העגבנייה, היא לא יציבה. לכן, אני על הדופן פורס פרוסה. עכשיו אני מעמיד את העגבנייה, והשאלה היא מאיזה צד אתחיל לחתוך. אם נסתכל על העגבנייה, נראה שהשטח המיושר קרוב יותר לקוטר הגדול,
והצד הקטן יותר של העגבנייה רחוק מהשטח המיושר, ולכן אני אתחיל לחתוך דווקא מהשטח הקטן לכיוון השטח המיושר, לכיוון השטח הגדול, כך שהעגבנייה תישאר יציבה. אני לא אתחיל להשתולל, פשוט שתראו. נכון, זה נקרא חיתוך אחורי, לא קדמי. קדמי אני לוחץ, אחורי אני פשוט מסיע את הלהב. עכשיו אנחנו מתחילים להיות לא יציבים. האפשרות היא, שוב, ליישר, להעמיד ולחתוך. אם לא, לשכיבה. אם לא, אז לא. אוקיי. עכשיו, איך אני פורס את העגבנייה? איך אני עושה מן הקוביות? הדרך הרגילה היא שחותכים קווים ישרים, אחר כך מסובבים ב-90 מעלות וחותכים לקוביות. אבל ללא הזזה, אם אני חותך ב-45 מעלות, שימו לב שאני אפילו לא גורר אחריי את העגבנייה, לא כל שכן הרצועות החתוכות לא זזות ממקומן. עכשיו אני משתמש בכלי עזר שנקרא קלף. מדוען נעזר בכלי עזר, על מנת לא לחתוך את האצבעות שלי. כאן אני קצת מיישר, ושוב אני תומך עם הקיר בעגבנייה, ובמקום לנוע קדימה ולהזיז אותה וללחוץ אותה, כי אי אפשר ללכת ולסגור זווית, אפשר ללכת אחורה בלי לסגור זווית, כי הזווית מעצמה תהיה. לכן זה החיתוך, זה נקרא חיתוך אחורי. פעם אחת, לא יותר. מתכנים. והרי לכם, קוביות של עגבנייה. לזה קוראים האיש והחרב. תודה לכם.